בוקר טוב, שבוע טוב. ימשך בשורות טובות לעם ישראל. כן, אנחנו בסימן, נעבור לסימן צדיקים. אולי נזכיר עוד נקודה בסימן, סוף סימן צדי ב', טוב ליתן צדקה קודם תפילה. רבי אלעזר ויהי פרוטה לעני ומצל לרטיב אני בצדק וזה פניך, גם השכן ערוך אומר טוב ליתן צדקה קודם תפילה. אומר המשנה ברורה, בגלל שכתוב אני בצדק וזה פניך, ואיזה קהילות קדושות נתקן המנהג ליתן צדקה כשמגיע להפסוק והאושר והכבוד מלפניך ואתה מושל בכל. אז יש כאלה שעושים את זה סגולה כדי להתעשר ונותנים צדקה והאושר והכבוד מפניך, נונו ריבונו של עולם, אתה רואה אני נותן צדקה, אז שווה לזה, טוב, כל אחד ייתן בכוונות, כן. לפני שנתחיל את סימן צדי ג', נזכיר רק שהיום אנחנו בי' ג' אייר ומחר זה י' אייר. בדרך כלל כשלא, יום שלא אומרים בו תחנון, אז לא אומרים גם במנחה שלפניו, ברוב הימים. בל"ג בעומר עצמו למשל, שנראה אותו בעזרת השם בסוף השבוע, יש מחלוקת האם אומרים, האם רק יום ל"ג בעומר לא אומרים בו תחנון או גם עם מנחה שלפניו. וראינו שלמעשה אבא רייטב תולה את השאלה אם לומר, אם אומרים תחנון או לא אומרים תחנון, גם בשאלה ממתי מותר להסתפר, מתי מותר להתחתן. כי אם לא אומרים תחנון בערב, ביום רביעי אחר הצהריים במנחה, אז כבר סליחה, ביום חמישי במנחה, אז כבר ביום חמישי בערב מותר כבר להתחתן, מה שאין כן סליחה בתספורת שאנחנו נוהגים רק מיום שישי בבוקר. אבל הייתי אומר, יש נוהגים לא להגיד תחנון גם מערב, אבל בכל אופן בי"ד באייר זה שונה, מאחר שכל י"ד, כל עצמו של י"ד הוא הכנה לט"ו באייר. הרי מה היו עושים? היו מקריבים קורבן פסח שני בי"ד באייר, אבל אוכלים אותו בלילה, כמו פסח שאוכלים אותו בט"ו בניסן, או בט"ו באייר. אז בעצם יום י"ד הוא עצמו הכנה לט"ו, ולכן לא אומרים שיש ביום שלפניו שיש הכנה להכנה, ולא אומרים תחנון. השאלה היא למה באמת ביום ט"ו עצמו לא אומרים, למה אומרים תחנון ביום ט"ו? לכאורה שמחת הפסח הייתה באכילת סדר שני של פסח שני, זה היה בליל ט"ו, זאת אומרת זה יהיה מחר בלילה נוכל, אז למה שביום שלישי כן נגיד תחנון? טוב, כי עד יום שלישי הכל נגמר כבר, אין המשך, הרי מצה ומרור מונחים מצה וחמץ מונחים לפניו. זאת אומרת, מחר יום שני מקריבים את קורבן הפסח, אבל בלילה אוכלים חמץ ומצה לפניו, אוכלים גם חמץ, גם מצה, גם מרור, גם את קורבן הפסח, והולכים איש איש לביתו. לכן, שוב, אז למעשה, היום במנחה, שורה תחתונה, היום במנחה נגיד תחנון, למרות שמחר לא אומרים תחנון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר הטור בסימן צדיק ג', ובבואו להתפלל ישהה מעט קודם שיקום להתפלל. לדן חסידים ראשונים היו שוהים שעה אחת קודם תפילה כדי שיחדנו ליבם למקום, ושעה אחת לאחר תפילה שלא תהיה נראית עליהם כמסוי שממהר לצאת ממנה. אומר רבי שלמה, מה זה שעה אחת? יש אומרים שעה עגולה אחת, איך מגדיר המשנבורה, תוספותרי הוכיחו מגמרה, שעה פירוש, אך הפירוש שעה אחת מיות בית שעות ביום. זאת אומרת, זה היה מחייב אותנו, אם רוצים לקום להתפלל בשבע, כולם צריכים לקום לפחות ברבע לשש, שש להתייצב בבית המדרש, ולהמתין שעה אחת, לשעות שעה אחת לפני התפילה. נו, נראה כמה חברים היו עומדים בדבר הזה, אז זו גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה. אז אומר המשנה ברורה, לכן זה לחסידים, ולשאר העם די בשעה מועטת שישה קודם שיתחיל, שהוא כדי הילוך שמונה טפחים. שהילוך שמונה טפחים זה בערך שני צעדים, למחמירים שלושה צעדים, זה שנייה, שתיים, ארבע שניות. אבל לשהות, למה לשהות? כדי לא להיכנס לתפילה ככה במרוצה. כן,
כתב בסדר היום, הוא יכול להתעכב עד שלא יישארו עשרה בבית הכנסת, טוב לו אין שם, כי הישיבה בבית הכנסת היא גם מצווה בפני עצמה, כלומר לא לברוח מבית הכנסת. אז זה אם כן בשהייה של שעה קודם לשעה בזה. כן, הוא ממשיך הטור ואומר, ובעמדו להתפלל לא יעמוד אלא מתוך כובד ראש, פירוש באימה והכנעה, ותנן אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש, כדי שיכנע לי בו. ותניה, אין עומדים להתפלל לא מתוך צחוק ולא מתוך קלות ראש ודברים בטלים, ולא מתוך כעס אלא מתוך שמחה. אז המשנה ברורה שואל, כתוב פה עומדים להתפלל מתוך כובד ראש, באימה והכנעה. אלא כן, ותניה, אין עומדים להתפלל לא מתוך צחוק ולא מתוך קלות ראש. נו פשיטה, אם אתה צריך לי בכובד ראש, אז זה לא מתוך קלות ראש. ואם צריך באימה והכנעה, אז זה לא מתוך צחוק. אז למה צריך להגיד פעמיים? אמרנו שכבר אין עומדים להתפלל. אומר המשנה ברורה, נו טוב, זה למי שיכול. רוצה לומר, זה מצווה מן המובחר שאין עומדים להתפלל אלא מתוך אימה והכנעה. אבל כבד אין כל אחד יכול להיזהר להכניס בליבו הכנעה ואימה, על כל פנים לא יתפלל מתוך שחוק אלא מתוך שמחה של מצווה. זאת אומרת, זה אלטרנטיבה. אם אתה לא יכול מתוך אימה והכנעה להרגיש את האימה והכנעה לפני התפילה, אז לפחות לא מתוך שחוק אלא מתוך קלות ראש ודברים בטלים, ולא מתוך כעס אלא מתוך שמחה. מתוך שמחה, הגדרה ברש"י, בית יוסף מזכיר, פרש רש"י מתוך שמחה כגון דברי תנחומים של תורה. דברי תנחומים של תורה, כגון, ומביא דוגמאות, כגון סמוך לגאולת מצרים, כלומר אנחנו סומכים גאולה לתפילה, וזה עצמו הכנה לתפילת 18, כי גאולת מצרים היא תנחומים של תורה. או סמוך לתהילה לדוד, במנחה אנחנו אומרים אשרי, מה שנקרא תהילה לדוד, ומתפללים שהוא שבח ותנחומים, כגון רצון יראה ויעשה, שומר השם את כל אוהביו. אז יש שם הרבה הבטחות חשובות, רצון יראה ויעשה, ואת שבתיו ישמע וישם, שומר השם את כל אוהביו, הבטחה לדברים טובים, ואז אנחנו גומרים את התהילה לדוד, ועומדים תפילת עמידה מתוך שבח ותנחומים, דברי תנחומים של תורה, זה שתי הגדרות שיש, שיש ברש"י שמביא אותו בית יוסף. כן, אז זה אם כן השמחה, זה לא השמחה של הוללות, אלא כי הוללות זה כבר קלות ראש, אלא ולכך נהגו לומר, אומר הטור, אשרי ופסוקי דזמרה קודם תפילה, כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי שמחה של מצווה שעוסק בדברי תורה. כלומר, יש לכאורה קושיה, מה זאת אומרת, פסוקי דזמרה, אומרים אחרי פסוקי דזמרה, אומרים עוד את ה... ברכות קריאת שמע וקריאת שמע עצמה, זה עוד הפסק גדול עד התפילה, אבל בכל אופן זה כהכנה, גם אם היא לא סמוך ממש לתפילה, אבל זו הסיבה שאומרים פסוק את זמרה. כן, ומוסיף הטור ואומר, ותניה אין עומדים להתפלל אלא מתוך הלכה פסוקה שלא יהיה ליבו טרוד בה, והאמונה מתוך שמחה שהתורה משמחת אותו לכתיב פקודי השם ושריר מצמחי לב. כל אלה אם כן הדרכות איך להתכונן לתפילת עמידה. גם השולחן ערוך מזכיר לו, יעמוד להתפלל באימה והכנעה, ולא מתוך שחוק וגלות ראש דברים בטלים, ולא מתוך כעס אלא מתוך שמחה, כגון תנחומים של תורה סמוך לגאולת מצרים או לתהילה לדוד וכו'. ובסעיף ג' אין עומדים להתפלל מתוך דין ולא מתוך הלכה שלא יהיה ליבו טרוד בה, אלא מתוך הלכה פסוקה. זאת אומרת, מה ההבדל בין הלכה לבין זה? אני זוכר שהרב ציודה זצ"ל היה מדגיש לנו ואומר שהנפרד מחברו לא ייפרד אלא מתוך דבר הלכה, שמתוך כך זוכרו דבר הלכה. ולעומת זאת, אין עומדים להתפלל אלא מתוך הלכה פסוקה. אז מה ההבדל בין דבר הלכה להלכה פסוקה? דבר הלכה זה שאלה, קושייה, איזה דיון, איזה פלפול, משהו שמתוך כך זוכרו, זאת אומרת, הם נפרדו מתוך דברי תורה, ועוד המחשבות צריכות להמשיך לרוץ, שמתוך כך זוכרו, אז זה בפרידה מחבר, אין אדם לא להיפטר מחברו, אלא מתוך דבר הלכה. אבל בתורה ובתפילה זה בדיוק הפוך, אם ייפרד מתוך דבר הלכה, אז זה תמשיך להטריד אותו בתוך התפילה, ולכן ההדגשה היא הלכה פסוקה. אז זה מה שאומר שולחן ערוך, אין עומדים להתפלל מתוך דין ולא מתוך הלכה, שלא יהיה ליבו טרוד בה, הכוונה הלכה לא פסוקה, אלא מתוך הלכה פסוקה. כלומר,
אז זה קצת מוסר לדידן, אבל כמו שאמרתי כמה פעמים, גומרים את השיעור, והשיעור מלווה בצעקות, באחת ורבע גומרים את השיעור, מלווה בצעקות, וזה לא תמיד, הייתי אומר, מגיעים להלכה פסוקה, אז מגיעים לדבר הלכה, אז צריך קצת את האתנחתה של לשהות את ה... שוב, אני ממריץ, להתכוון באמירת התהילים הזאת, לעשות הפסקה. והפסוק הנוסף, חוץ מהשלי שאנחנו מקפידים לומר כמובן, כן. אז אם כן, זה גם הלכה פסוקה וגם לא להיות מוטרד. וכמו שאומר הטור, מוסיף פה הרמה, אינו נמי מתוך שמחה, כי פיקודי השם ישרים מסמכי. כן, טוב, להיום לעמוד כאן, יש עוד על עוסק בצורי ציבור, אבל זה בעזרת השם מחר.